אביב. כן, נמצא איתנו עוז. ועוז לקח חלק במבצע שלמה, במבצע המפורסם והגדול. עוז, מבחינתך, מתי מתחיל כל הסיפור של מבצע שלמה? התחילתי למבצע כבר לפני 4 חודשים בערך. נתנו לנו איזושהי התראה להתכונן למשהו גדול, לא יותר מזה. התחלנו להתארגן לאט לאט. אחרי 2 חודשים בערך כבר הבנו מה מדובר. המשכנו להתכונן עד שהפעילו אותה. מה זאת אומרת להתכונן? מה הכוונה בלהתכונן? מה שמותר להגיד כמובן? הכוונה זה להכין הרבה, לא נכנס למספרים, אבל הרבה צוותים רפואיים לטוס רחוק. זהו. ואתה במסגרת הטיסות, אני מבין, יצאת ככוח חלוץ לשטח? לא כוח חלוץ, אנחנו היינו במטוס הראשון, אבל זה היה מקרי בלבד, זה לא היה משהו מתוכנן. הגעתם לשם, מה ראית? אנחנו הגענו, לא ראינו כלום, ראינו טרמינל רגיל לחלוטין של דווקא נראה מודרני, מטוסים מודרניים באמצע המדבר. ואני הייתי עד להתחלת הפריסה שם של כל המפקדה של התאגיד. זאת אומרת, אתה טסת עם כל הגדולים, כל ה-who's and who's. שחק ושוט. אם תעשו אותך. עוד שאלה אולי קצת לפני זה, טיפה לפני זה. מתי תכלס קיבלתם הוראה זזים? בעוד יום, יומיים, בעוד חודש? מתי ידעתם שיוצאים לסיפור הזה? אנחנו ידענו שזה יהיה בחודש לפני זה, באחת השבתות הקרובות. בשבת, בגלל שהיה לנו את המטוסים של אלה למקורקעים ואת האוטובוסים של אגד שהובילו את העולים לכל הארץ, לא עובדים בשבת. איזה שבת בדיוק לא ידענו, הייתה לנו התראה מסוימת, ויום רביעי קודם, לפני היום שישי, שזה הופעל, אמרו לנו שזה הולך להיות מופע, התכוננו ובאמת בחמישי אחרי הצהריים הופענו. אתם מגיעים לשדה תעופה, כמו שאתה אומר, אתה פותח את הדלתות, אתה ושחק יוצאים מהמטוס, רואים שהשדה ריק. מה קורה עליו? איך ממשיך המבצע? מה שקורה, כל אחד שם פנה לתפקיד שלו. עקרונית לנו, בתור חובשים ורופאים, לא היה תפקיד בארגון עצמו, אלא רק בליווי הרפואי תוך כדי טיסה. הם נפרסו שכמו שנפרסו, מי שהיה צריך להבטח יותר. אחרי שעתיים בערך הגיעו האוטובוסים הראשונים העולים מהשגרירות שהייתה יותר למעלה שם בעיר. אני מבין שהייתה חלוקה מופתית של דבוקות, איך שאתה הסברת לנו לפני זה. אתה מחסניות, כן, אתה חושב שזה באמת תלוי במנטליות המאופקת של האתיופים או שזה פשוט היה ארגון יוצא מן הכלל? כן, המבצע הזה התכוננו הרבה זמן מראש, אספו אותם במשך חודשים שם ביחד סביב השגרירות וכבר יומיים שלושה קודם הושיבו אותם בקבוצות האלה. לפני עלייה לאוטובוסים קשרו אותם בחבלים האלה שראו, הדביקו בעיקר לילדים שם מדבקות. כן, מה המספרים האלה היו? המספר של הדבוקה שלהם. הדבוקות היו דבוקות של 190 איש, כל דבוקה, שפשוט עלו במספרים לתוך המטוסים, לפי הקיבול של המטוס. כמה הכניסו באמת במטוסים? בקרנפים, שזה הרקולסים, הכניסו 190, שזה דבוקה אחת. ב-707 של חיל האוויר הכניסו 2 דבוקות. ב-767 של אלעד הכניסו 3, ובג'מבויים הכניסו 4 ויותר. היה ג'מבו אחד, הג'מבו קרגו, שהגיע ל-1,000 ומשהו עולים. 1,000 ומשהו זה. מעניין אותי לדעת, אז אתה יצאת לשם והיה לך תפקיד מוגדר. זאת אומרת, ידעת בדיוק עוד לפני זה מה עומד לקרות, או מה אתה מתכונן לעשות שם. אבל איזושהי הרגשה של שליחות, או התרגשות מעבר לציפייה, הייתה? בוודאי שהייתה, אתה עושה ציונות לשמה. אתה לוקח יהודים, מביא אותם לארץ. אני אישית הייתי מאוד מוכן לזה, כי ידעתי, כמו שאמרנו, חודשים מראש. אנשים שבאו באותו לילה, שהבאנו אותם מהבית, אמרו מאוד נרגשים, היו שם תמונות יפות של פרידה מהעולים אחרי הטיסה ודברים כאלה. אתה הגעת בעצם עם המטוס שכל המדינה חיכתה לו, נכון? הבנו, המטוס הראשון, כל שר תפס ילד. כן, הייתי במטוס הראשון שנסע לשם וגם במטוס הראשון שחזר. פתחנו את הדלתות, חיכו שם באמת כל הגוורדיה, חילקנו לכל אחד ילד, הצטלמו וזהו. והמשיכו. המשיכו לדרכם, נכנסה השבת פשוט. טוב, תודה רבה עוז. ותשאר בינתיים איתנו.